חייב להגיד שהגעתי לכאן עם לא מעט חששות. אני מגיע לבד, לא מכיר אף אחד. אני גם בן אדם שקשה לי להתחבר עם אנשים, במהירות, בימים בודדים. אבל הייתה חוויה באמת מרתקת. גם ביחד עם האנשים, הצוות, באמת אנשים מדהימים. וגם ביכולת של להיות לבד עם עצמי, והביחד הלפוד הזה היה משהו מאוד מעניין, מאוד עוצמתי, וכל הסיפור של אמבטיה קרח. בקיצור, אני ממליץ, בשבילי, אני מאמין, עדיין צריך להקל את זה קצת, ייקח לי כמה ימים כנראה, אבל בהחלט אני יכול להמליץ לכולם חוויה של שבת. תודה לכולם, אחד ואחד מכם.